בעזרת השם נעשה ונצליח, אנחנו בסייעתא דשמיא, בשיעור נוסף בחוכמת שלמה, בפרק א', פסוק ה'. אומר שלמה המלך, ישמע חכם ויוסף לקח, ונבון תחבולות יקנה. כמובן, כבר הסברנו ודיברנו שיש הבדל בין חכם לנבון. חכם זה אדם שיודע את החומר עצמו, את מה שהוא לומד. לומד אז הוא חכם. נבון זה מבין את הדבר מתוך דבר, דיברנו על הרעיון, והנה יתרה ניתנה באישה וכדומה. אבל כאן הוא בא ואומר, כשחכם שומע איזה דבר, מה הוא עושה עם הדבר הזה? שומע, קולט, ממשיך הלאה את החיים. זה לכאורה חכם, כי הרי חכם לא מוסיף חוכמה. חכם, מה שאני יודע, למדתי גמרא, אני יודע גמרא, למדתי מדע, אני יודע מדע. לא מוסיף דבר. אבל כאן הוא אומר לך, תדע לך, שבענייני המידות וענייני התורה, ישמע חכם ויוסף לקח. החכם חייב לבוא ולהוסיף. אם הוא לא מוסיף לקח, הוא לא חכם. אף על פי שבכל שאר העניינים, בשאר התורה, בשאר החוכמות, שומע משהו קולט, לפי זה הוא חכם, לא מוסיף עוד דבר. כאן תכלית החוכמה, תכלית משלי, תכלית המשלים, החכמים ששלמה אומר, זה להוסיף לקח. אם האדם אחרי שהוא מסיים את הספר משלי, או מסיים לשמוע שיעור על חוכמת שלמה, ולא משתנה, ולא בא ולומד לקח, איך אני יכול לבוא ולהשתנות בעניינים שלי, בדברים שלי, לפי שלמה המלך הוא מקבל תואר לא חכם. כי חכם מוסיף לקח. זה דרגה פחותה. זה המינימום. המינימום, ללמוד לקח מה אני צריך לבוא ולשנות אצלי. נבון, תחבולות יקנה. מה זאת אומרת? הנבון, הוא מבין דבר מתוך דבר. דיברנו על X, אבל זה אין לי את הבעיה הזאת. אבל איך אני מביא את זה ל-Y, לבעיה שלי? זאת אומרת, הרבה פעמים, כשבאים ושומעים איזו דרשה מסוימת, כל בן אדם מנסה לבוא ולראות איך אני מוציא את הלקח מהדבר הזה אליי, אם האדם חכם. אבל זה לא מספיק, כי לפעמים המשל לא דומה לנמשל. הדרשה שהדרשן דיבר לא קשור אליי, לא דיבר על הנושא עליי. דוגמה, יש רב שמדבר על נושא חילולי שבת, שומר אותו אדם ששומר שבת, אומר לא קשור אליי. דיברת על כל הכבוד, אוי ואבוי, מחללי עמות יומת ונכרתה נפשי, לא קשור אליי. אבל אם הוא נבון, אם הוא נבון, אז הוא כבר תחבולות יקנה. אומר, רגע, אם השבת היא כל כך קדושה, כל כך חמורה, אז כמה אני צריך לבוא וללמוד עוד יותר כדי להיזהר בה? למה? רבי נתן אייבשיץ אומר, ביערות דבש, מביא אותה משנה ברורה בהקדמה לחלק ג', שכל אדם שלא לומד הלכות שבת, ודאי שהוא נכשל. אז אפילו שאני באמת שומר שבת, אבל לפי החומרה של השבת, מי שלא לומד אותה ודאי נכשל, אז עכשיו אני צריך לבוא וללמוד את כל הנושאים הללו, שאני כאילו יודע אותם, אבל לא יודע אותם לפרטיהם. זה נקרא ונבון תחבולות יקנה. הוא בא ומוסיף דבר מתוך דבר, הוא כבר מוסיף כל מיני תחבולות, כל מיני עניינים, כל מיני דברים שהם יותר ממה שנאמר. ולמה הוא אמר יקנה? יקנה זה קניין בדרך כלל. כל בן אדם, כדי לבוא ולזכות משהו, הוא צריך לעשות בו מעשה קניין. יש דבר שהוא לא שלך, אתה רוצה עכשיו לקנות אותו. אפילו מהפקר אתה צריך לבוא ולקנות. להגביע אותו. כל זמן שלא קנית, כל זמן שלא עשית מעשה, של העולם הרחב. יש מישהו יש משהו אצל חבר שלך. אתה רוצה עכשיו לבוא ולקחת אותו, לקנות אותו. צריך לעשות מעשה קניין. אז פה הוא מלמד אותנו, שכיוון שאנחנו מדברים פה על קנייני הנפש, זה לא מספיק סתם לבוא ו... אתה יודע מה? נראה לי ככה. אתה יודע מה? עצה שלי ככה. תעשה ככה. לא. ונבון תחבולות יקנה. צריך שזה יבוא ויהיה לו קניין, קניין שלם בדעתו. כדי שאדם ישתנה עם לשנות את אחד המידות שלו ולהפוך אותם לקניין, היו אומרים בשם רבי ישראל מסלן, שקל יותר לגמור את כל התלמוד בבלי, את כל השס, זה במושגים של רבי ישראל מסלן. זה לא היום שבן אדם קורא, מבין, מסתכל במפרשים קצת, ממשיך הלאה. זה גאון הגאוני, רבי ישראל מסלן. אתה אומר, יותר קל לקלוט את כל השס, לגמור את כל השס, מאשר לשנות מידה אחת. למה? כי יש תוואים ומידות שכדי לשנות אותם, האדם יכול לעבוד על מידה אחת 70 שנה. 70 שנה, וכולי אולי יצליח לשנות. אז המתוחבל, הנבון, הוא צריך לבוא ולעשות כמה וכמה תחבולות בדבר הזה, איך לבוא ולקנות את אותם המידות שבעצם אי אפשר לבוא ולקנות אותם בלי תחבולות.
בלי תחבולות. אז פה הוא אומר, אומר הגר"א, ישמע חכם ויוסיף לקח, על ידי כל הנזכר לאל, כל מה שאמרנו על מעלת המשלים וכו' וכו', ישמע חכם ויוסיף עוד לקח. וחכם הוא מי שלמד הרבה. חכם לומד הרבה. לכן אמר שיקח עוד מרבותיו ויוסיף חוכמה. זאת אומרת, ככל שאדם יבוא ויוסיף, יוסיף עליו עוד חוכמה. ונבון תחבולות יקנה. היינו, המבין דבר מתוך דבר, שזה כמו שאמרנו, אחד שהוא בא ומוסיף על החוכמה, אז מה? יקנה תחבולות, איך יש להבין. ואמר יקנה, כי להבנת דבר, הכוונה כדי להבין דבר טוב, אז הוא צריך לבוא ולעשות עוד איזה מעשה קניין. ואז הוא אומר, כדי להבין את הדבר, צריך חבר טוב כדי שהוא יוכל להוציא את הדברים מפיו. זאת אומרת, אדם רוצה לבוא ולזכות לאיזה קניין של מעלת המידות. אז צריך מישהו לדבר איתו בנושא הזה. יתכון את המוח בנושא הזה. ועל חבר, מה כתוב? המשנה אומרת באבות פרק א' משנה ו', קנה לך חבר. אז ונבון תחבולות, איך נבון יזכה לתחבולות? יקנה על זה שיקנה לו חבר. ככה היו כל תורת המוסר, היו מהלכים, שתיים, שתיים. היו באים ומדברים ביניהם את ענייני המידות, ענייני תורת המוסר. יש ספר שנקרא צי טיל קטן. צי טיל קטן זה פתק קטן שרבי אלימלך מליז'נסק. הוא כותב שם, קח לך חבר שיהיה חבר נפש. שתבוא ותשיח לו את כל המומים שלך, את כל החסכונות שלך וכו' וכו'. כמובן היום יש כאלה אנשים שלא אגונים, במיוחד בגיל הנאורים, זה לא נכון לבוא ולעשות את זה. אבל אדם צריך לבוא ולדעת איך לבוא ולקנות את התחבולות הנפש להכיר את הדבר. עכשיו, בדרך כלל, כשבן אדם חושב שהוא בעצמו יסתדר לבד, כי אני בסדר, אני מכיר את המומים שלי, אתה מכיר את המומים שלך, אבל מי יבוא וייתן לך על הראש ברגע שאתה לא היית בסדר? אחרי אין אדם רואה חובה לעצמו. לכן היו בתורת המוסר והולכים 2-2. היו פה אומרים פעם שהמגיד מדובנה הגיע לגרא, אמר לו, הגרא תוכיח אותי. תוכיח אותי. צריך מישהו שיוכיח אותי. אמר לו, המגיד, אני לא יכול להוכיח אותך, אתה הגאון מווילנה. הוא לחץ עליו שייתן לו מוסר. אז הוא אמר לגרא, זה לא חוכמה לבוא ולהיות כל היום סגור בחדר. ולהיות גדול הדור. יצא לעם. אמר לו הגר"א, אני לא מחפש להיות חכם. היה גדולי הדור, גדולי המוכיחים, היו באים ושמים להם אחד שיוכיח אותם שהוא זה שיבוא וידבר איתם על העניינים הללו. מספרים על הים של שלמה המהרש"ל, שלמה לוריא, שהיה לו מוכיח אחד. גאון עצום, קדוש. ואמר לו, כל מה שאתה רואה בי לא טוב, תבוא ותוכיח אותי. אחד הפעמים המהרש"ל איחר לתפילה. אחרי התפילה, המהרש"ל מחכה, אותו מוכיח לא מגיע אליו. הוא קורא לו, אומר לו, למה לא הוכחת אותי שאיחרתי לתפילה? אומר לו, את האמת הרב, באתי להוכיח אותך, פתאום אני רואה לידך איזה מלאך אדיר, מפחיד. אמרתי, אני לא מתעסק, לא מתקרב. אמר לו, אתה יודע, כן, זה עשיתי מצווה נדירה. לפני התפילה, לכן איחרתי. אז זה המוכיח שלו, ראה את המלאך. עד כדי כך היו צדיקים וקדושים. אבל מכל מקום אנחנו לומדים מה זה ונבון תחבולות יקנה. כל דבר שאדם יכול לעשות לקניין הנפש, שעשה. שהרבה אנשים הם באמת ברמה של נבון תחבולות יקנה. אבל במה? בקניינים גשמיים. הוא חייב לקנות רכב. וואי, איזה רכב, הוא חייב לקנות רכב. אז הוא עושה את כל התחבולות כדי לקנות רכב. בסוף הוא קונה. היה לי חבר שבימי הנאורים כל פעם היה מתלהב מבמ"ו. משהו ככה רואה ב-MV, עד שאמרתי לו, תקשיב, אתה צריך לעשות שמירת העיניים גם מרחבים. אתה עבר על לא תחמוד. אתה לא יכול לעבור ככה. כתוב, לא תחמוד, בית רעיך ושדה רעיך וגם אשת רעיך. אבל גם בית רעיך ורכב רעיך זה גם בכלל לא תחמוד. לא, לא רואה ב-MV, ב-MV. טוב, אחרי כמה זמן פגשתי אותו פעם באיזה מקום. סלקתי לו, נו, מה עם ב-MV? אמר לי, כן, יש לי משהו. תשאלו, מה, איך? אמרו לו, השם ירחם, אחד מהמשפחה שלו חולים מאוד וקיבלו קצבה גבוהה של נכות ואז הוא קנה ב-MV מזה. על זה נאמר לו, הם ולא שכרם. ונבון תחבולות יקנה. לפעמים בן אדם רוצה לקנות את קנייני העולם הזה, שכאלו רוצים בית,
משתגעים, משתגעים. שם אומרים להם, אתם כל כך רוצים בית? בסדר, בוא ניקח לכם קצת מהבריאות. ואז פתאום האדם נכה, מקבל קצבה של נכות, מקבל בית. מקבל דבר. יש כאלה כל כך, כל כך, כל כך, מה קרה, מה אתה בוער? לא, אני חייב לסיים את החובות שלי. אין בעיה, אני אסיים לך את החובות. אבל מה זה יהיה? שם רחם, תעשה ביטוח חיים, יקחו אותך, וזהו, ילדים סיימו את החובות. זה מה שרצית. זאת אומרת, כל התחבולות הללו שהאדם בא לעשות את המעשים שיש לו בחיים, אומר כאן שלמה המלך, תדע לך, בנבון תחבולות יקנה זה ברוחניות. בגשמיות לא צריך לעשות תחבולות. כך כל הגזרה צוחקת על ההשתדלות. אם יש לך אמונה, יש לך דרך, אל תעשה תחבולות. איך לבוא ואיך לקנות ואיך לעשות ואיך להרוויח, עוד שקלים מפה, עוד שקלים משם. אלא מה? תלך דרך האמת, דרך היושר. אבל בעניינים רוחניים, אדם יעשה כל תחבולה, כל תצדקה כדי להכיר את היצר הרע שלו. למה? כי היצר הרע עצמו הוא גם מתוחבל. הוא בא ומביא את האדם. אנחנו אומרים תמיד, ועשר השטן מלפנינו ומאחרינו. תמיד המסילת ישרים אומר שהיצר הרע נמצא, המלחמה נמצאת אל האדם תמיד פנים ואחור. מה זה פנים ואחור? זאת אומרת, אין לך איזה דרך לבוא ולהגיד, אתה יודע מה? אני אתקדם קדימה, אז אני אברח מהניסיון. לא. אתה יודע מה? אז אני אברח, אז אני ירד אחורה, אני ירד בדרגה שלי. לא, גם שם יש ניסיון. לכן, כל אדם צריך לזכור את הנקודה הזאת, שבכל העניינים של החיים, ישמע חכם ויוסיף לקח. אדם החכם ישמע ויוסיף לקח, ונפון תחבולות יקנה. וזה גם מלמד אותנו תמיד, בעניינים רוחניים, תמיד האדם צריך להוסיף. צריך להוסיף. השמיים שמיים להשם, והארץ נתן לבני אדם. כל עניינים של השמיים, האדם צריך לבוא ולהידמות כביכול להשם. השם הוא לא מוגבל. ברוחניות, תשאף במקסימום. אחרי פיך והמלאו. והארץ נתן לבני אדם, האדם מוגבל. פלאם, תראה. כמה ש... צריכים לאנשים עושים הפוך. כמה שבן אדם יש לו רוצה יותר, יש לו רוצה יותר. יש לו בית שלושה חדרים, לא מספיק לו, רוצה שישה חדרים, רוצה שישה חדרים, אתה יודע מה, גם חצר, גם בריכה, גם רכב, גם חניה פרטי. מה עם רכב לאישה, מה עם רכב לילדה, מה עם רכב לילד? והשם מרחם, הוא לוקח אחרי פיך במלא ולגשמיות. אז זה טעות. בעניינים רוחניים, הוא מסתפק. כן, אני מתפלל קצת, תפילה אחת ביום, ברוך השם, הכל בסדר. אמר לנו כאן שלמה המלך, תדע לך, בכל העניינים של החוכמה, בעניינים של התבונה, בעניינים הרוחניים, שם אתה צריך להוסיף. שם אתה צריך להוסיף לקח, שם אתה צריך לעשות את כל הקנייני העולם הזה שלך. שם אתה צריך לעשות את כל התחבולות, שהרבה אנשים, הם צריכים למשל לקבל משכנתה. אבל אין להם משכורת גבוהה. הם הולכים למישהו, שנקרא מחזור או יועצי משכנתה, הם אומרים, תקשיב, אני יכול להסתדר לך, איך? אני אכניס לך צ'קים של משכורות. ואתה תוציא את אבי, תוציא את אבי, תוציא את אבי, ככה עושים לך שלושה חודשים. מה זאת אומרת? אתה עושה גזי שקר. כן, ככה עושים כולם. ואז הוא מגיע לבנק, עושה כל כך הרבה תחבולות, מכניס 10,000, 10,000, 10,000 כל חודש, בפועל הוא מרוויח רק 4, ומתחייב על משכנתה של 2,500, 3,000 שקל בחודש, ואחר כך לא יודע איך לצאת מזה, ומחפש תחבולות על התחבולות על התחבולות. אבל אם האדם יודע איך לבוא בנוסף ונבון תחבולות יקנה, בעניינים רוחניים, אין לזה נזקים. אין לזה נזקים, אין לו מתחייב, הוא לא נכנס לבעיות, הוא נכנס להתחייבויות רוחניות. שככל שהאדם יותר מתעלה בזה, ככה האדם זוכר בזה יותר. היה גאון מפונוביץ', שהקים את ישיבת פונוביץ', אז היה הרבה חובות לישיבה. הוא היה דואג לכל הישיבה, הוא אומר, אחד הפעמים הוא טס לשוויץ כדי לאסוף כסף. כבר כל העשירים אף אחד לא רצה לבוא. הוא כבר לקח מהם הלוואה גדולה בפעמים הקודמות. היו תורמים לישיבה? הוא אומר, טוב, מה אתה יכול להלוות לישיבה? אז הוא לוקח עוד כסף הלוואה, והוא לא יחזיר. לא היה, לא היה מה לעשות. טוב, הוא בא ואמר לאותו מערך שירח אותו, אמר, תקשיב, תגיד לכל העשירים, אני רוצה לעשות אותם ביזנס. כסף, רווח, לא תרומה. טוב, רווח הם באו, כולם באו. אמר להם, אני מוכן לבוא ולקחת ממכם הלוואה בריבית. 10% לשנה. זאת ריבית יפה. זה כמעט 1% לחודש. עשו את זה כמובן באופן שלדבר מצווה יש אופן מסוים של ריבית שמותר, כמובן הכל לפי כללי ההלכה, לא באופן שחליל לזה, והתחייב על זה. וככה היה. הביא את הכסף לישיבה, הציל, אחרי זמן קצר נפטר, 10 שנים עד אחרי הפטירה שלו שילמו את החובות לאותם העשירים. לפני שהוא נפטר, שאלת הבן שלו,
בן היחיד שנשאר לו דרך אגב השואה, אמר לו, אבא, מה, היה שווה לקחת את הסיכון הנורא הזה? זה סיכון נורא. אתה בא ואתה לוקח את הריבית, 10%, מתחייב, אתה גם על הקיים אתה לא יכול. בשביל מה? שעוד שבוע תחזיק מעמד הישיבה ואחרי זה מה, תקרוס בכל רעש גדול? אז הוא פתח לו את ספר מלאכים, מלאכים ב' פרק ד', פסוק א'. ואישה אחת מנשי בני הנביאים צעקה אל אלישע לאמור, עבדך אישי מת. ואתה ידעת כי עבדך היה ירא את אדוני, ואנושה בה לקחת את שני ילדיי לא לעבדים. מי זאת הייתה האישה הזאת? הגיעה האישה לאלישע, אישה אנונימית. אומרה שהייתה אשתו של עובדיה הנביא. עבדך אישי מת, מי זה אומר? עובדיה נפטר. והנושה, מי היה? יהורם בן אחאב. יהורם בן אחאב היה בעצם המלווה של עובדיה. עובדיה הכביא 100 נביאים בגלל איזבל ואחאב. צריך לפרנס אותם. פתח כל של 100 נביאים, אין הכנסות, 100 משפחות. לקח בריבית מיהורם בן אחאב. בינתיים הוא נפטר, והוא בא לקחת נושה. אמר, מה יש לך בבית? אין לך כלום. בא לקחת הילדים, מכור אותם לעבדים. אז הגיע לאלישע, ואלישע בירך אותה, נתן לה, ומזה נהיה השפע הגדול, הסוך שמן, מילתה את כל הכלים, ומזה הגיעה הישועה, ושילמה את החובות וכו' וכו'. אמר הרב מפונוביץ', מה אתה רואה כאן? אתה רואה שלהחזיק כולל, אפילו זמן קצר, שווה אפילו לקחת בריבית, ואפילו אם הילדים יהיו בסוף, אולי ימחרו לעבדים. אנחנו לומדים מעובדיה. עד כדי כך. זאת אומרת, אז אני לא עשיתי. לא רק השכנתי את הילדים לעבדים, אבל לקחתי בריבית. לקחתי בריבית, מאיפה לומדים את זה? עובדיה הנביא. זה נקרא, ישמע חכם ויוסף לקח, ונבון תחבולות תקנה. איך אפשר להקים את הישיבה? עוד שבוע, עוד יום, עוד דבר, עוד דבר, עוד עניין. ונבון תחבולות תקנה. אשרי הזוכה, או הזוכה. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם לטובה ולברכה, שבכל מה שיפנו יזכירו ויצליחו, יזכירו לעשות כאלה וכאלה, הדין תורה לאדירה, אמן ואמן.